שלום אחים יקרים, אנחנו נמצאים ככה סמוך ונראה ליום ההילולה הגדול של תנא האלוהי רבנו שמעון בר יוחאי עליו השלום, זכותי הגננה והכל ישראל. יום גדול, יום טוב, לא אומרים בו תחנון, וצריך לדעת לנצל את היום הזה. והניצול הוא, אמנם שהשנה אי אפשר לגשת לציון של רב שמעון, כשם שקיבלנו שכרה לדרישה, קיבלנו שכרה לפרישה, מי שלא הולך, יש לו מצווה, כי הוא עושה את זה משום משמרתם מאוד לנפשותיכם, ובדר ושימון כך רוצה שיהיה. ואחים יקרים צריכים לדעת, יש אמרה בשם רבי מנחם מנדל מריבן ובעלה ושלום, שהוא אומר, שמי שהולך לציון של הצדיק, ויש אחר שלא הולך, אבל לומד בתורתו של הצדיק, זה שלומד בתורתו של הצדיק יותר גדול אפילו מזה שהולך אל ציונו. לכן, כל אחד ישתדל במשך הלילה הזה והיום הבא ללמוד בספר זוהר הקדוש. כשאני אומר ללמוד זה לא ללמוד, זה לקרוא. כשאנשים לא מבינים, חושבים שקריאה זה לא... מה זה קריאה? אני לא מבין כלום. נכון שבהלכה מובא שמי שלומד משניות או גמרא או דבר כזה או אחר בלי להבין אין איזו חשיבות של לימוד תורה, על כל הפוסקים כתבו שלימוד זוהר הקדוש, אפילו בלי הבנה, זה נחשב לימוד תורה. במעלתו גדולה ועצומה. זה מצחצח את הנשמה של האדם, וזה מתאר אותו. וידוע שרבנו הארי, מי שהיה בא אליו, ורוצה לחזור בתשובה, נותן לו לקרוא 6 דפים זוהר ביום, כדי לזכך את נשמתו. לכן, זה רווח כפול ומכופל. גם זוכים ללמוד בזוהר הקדוש. רבי שמעון אמר על הספר הזה, בספר עדי פקון מן גלות, מהספר הזה יוצאים מהגלות. אז כל אחד ישתדל בכל כוח לקחת על עצמו ללמוד לפחות כמה דפים, מי יותר, יותר, מי פחות, פחות, אבל לא לוותר. ואז ודאי אפשר אחרי זה, גם אחרי סיום של מה שיקרא כל אחד, להדליק נר, להתפלל ולבקש מהצדיק שיעמוד בתפילה לפני בורא עולם. לא לבקש מרבי שמעון, להגיד רבי שמעון תעזור לי, זה אסור, לא יהיה בחדרו של המתים. אלא להגיד לו, רבי שמעון, תעמוד בתפילה עליי בשמיים, או להגיד לו, קדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, בזכות הצדיק רבי שמעון, תסייע בידינו ותעזור לנו באלף, בית, גימל, דלת. יהי רצון שזכותו של הצדיק, רבנו שמעון בן יוחאי, יגן עלינו ועל כל ישראל אחינו. תורתו מגן לנו, אם יאיר את עינינו, הוא ימליץ טוב עלינו. אמן, כן יהי רצון, חזקו ואמצו.